הפודיום, איתי סיגל שי, חשיפת עסקים מיוחדים, בכל יום רביעי בשעה 12 בצהריים, ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים לכם. אני סיגל שי, כאן בפודיום, ברדיו החיים הטובים. אני מערכת היום שני עסקים מדהימים, ואנחנו נתחיל עם האורחת הראשונה שלי. צהריים טובים, מאיה. מאיה מילר. צהריים טובים. מאיה מילר היא בעלים של לחיות חיים מאוזנים. וספרי לי, מאיה, מי את? אז אני מאיה מילר. אני בת 47 וחצי עוד מעט. אני אימא לשני ילדים גדולים. יש לי ילדה אריאל בת 18 עוד מעט, יונתן בן 16, נחת גדולה. אני גרה בשרון, אני גרה בצור יצחק. אני הרבה שנים הייתי בעולם העסקי, גם כיזמת קצת, גם כמי שהדריכה בארגונים, התעסקתי הרבה במסע ומתן. באיזשהו שלב בחיים הבנתי שלהישאר רק בעולם הגברי לא עושה לי מספיק טוב. לא מאתגר אותך מספיק? התגר אותי מאוד, אבל הרגשתי שאני צריכה לתרגם את עצמי כל הזמן. ואז הלכתי ולמדתי הנחיה הוליסטית, הנחיית מעגלי נשים, הרבה שנים התעסקתי עם זה. שילבתי בין העולמות, העברתי סדנאות לנשים שנקראו המסע למסע ומתן, שבעצם אמרו לנשים, יש לכם יכולת טבעית שאתם מפעילות אותה מצוין בגן ובבית ספר, אבל כשזה מגיע לעסקים שלכם, אז אתם שוכחות. אנחנו צריכות להפגיש להם כמה אנשים שאנחנו מכירות. נראה לי, כן, כן. האמת היא שאני חושבת שאחד הדברים המשמעותיים לגביי זה החוזה הבלתי כתוב שעשיתי עם משברים לאורך החיים. את הקמת העסק שלי ליווה משבר גדול. פה אני אעצור אותך, אני מבינה שזה התפנית בעצם שהייתה בחיי. עוד לפני זה, כי הקמת העסק שלי הייתה עם בסמוך לגירושין, ועם זה התלווה משבר כלכלי, כמו שקורה להרבה נשים, אבל אני גם גיליתי הרבה איכויות בתוכי שהם נחישות ואופטימיות שיש בי. ואותו משבר שאת אומרת שאותה תפנית שקרתה, קרתה לפני איזה שנתיים וחצי. ליום הולדת 45 קיבלתי שתי מתנות. קיבלתי תאונה שנקרא לי ברצועה ובקרסול, ו איזה כאב גב מאוד מאוד לא מוסבר, שלקצר סיפור מאוד מאוד ארוך, התגלה כשבר בחוליה. והייתי אמורה לעבור ניתוח, ואמרתי, אין מצב. כאילו, שני הרצפים האלה אומרים לי משהו. זאת אומרת, משהו סימן לי משם. כן, כאילו, הבנתי, לא הקשבת. כאילו, משבר גירושין, משבר כלכלי, הישרדות לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה, לא הקשבת. אז כשאנחנו לא מקשיבים, ואנחנו מאמיסים על הגוף שלנו באופן רגשי יותר מדי, אז הוא אומר את שלו. מה שנקרא, הגוף אמר את שלו. ואז מה קרה? והבנתי שאני בן אדם שלא, אפרופו מי שתהיה אחריי, אני, שמחתים לא מתקרבות אליי, לא ברמת הדיקור ולא ברמת הסקלפל והאיזמל וווטאבר. לא הסכמת לי. לא, אמרתי, ניתוח לא התקרב אליי, אבל אני צריכה למצוא דרך שבה אני אוכל להעמיד את עצמי על הרגליים. והחיים זימנו לי את השיטה שהיום אני גם עובדת בה, שיטת איזון חיים. ועמדתי את עצמי על הרגליים, באופן, כדי לקצר סיפור ארוך. שזה בעצם, זו בעצם השיטה של לחיות חיים מאוזנים. לחיות חיים מאוזנים זה בעצם, זה השם של העסק, וזה למעשה המסע שלי, שבעצם אני מבינה שיש לי שליחות לאפשר לאנשים לעבור את מסע החיים שלהם טוב יותר. אני עושה את זה במגוון כלים, והכלי המרכזי שלי זו שיטת טיפול שנקראת איזון חיים בעברית, Life Alignment באנגלית. זו שיטה שפותחה על ידי דוקטור ג'ף לוין לפני למעלה מ-20 שנה. אוקיי. מה שמייחד את השיטה הזו בעיניי, זה שג'ף מהיותו במקור אדריכל, שחיפש ריפוי לעצמו, למחלת קרון שהוא, מה שקרה, אדריכל יהודי. חולה מחלת קרון שהוא חיפש. הוא אדריכל יהודי ציוני, בא לעשות פה צבא בארץ, חטף את מחלת הקרון, וחיפש ריפוי לעצמו. מה שאני מאוד אוהבת בדרך העבודה, שבגלל שהוא בא מעולם של תרשימים,
אז יש בשיטה הזו הרבה מאוד מפתחות והרבה מאוד תרשימים, כך שהמידע הוא מאוד נגיש. עכשיו, אני באה מעולם עסקי, קונקרטי, אז את באה מאחד, כן, אני באה מאחד, מהמטרות, יעדים וכאלה, והדברים צריכים להיות מאוד מאוד ברורים, אז לי זה היה מאוד מאוד קל להתחבר. וכאילו זה, אני חיפשתי משהו שגם כמטפלת יאפשר לי לחבר אנשים, שזה לא יהיה מעופף מדי. זאת אומרת שאת בעצם חווית חוויה אישית שלך, עם סימנים, ולקחת את החוויה האישית הזאת, ומתוך הריפוי של עצמך, נחשפת לתוך מקום שנקרא איזון חיים, לחיות חיים מאוזנים, ואת בעצם היום מעבירה את השיטת טיפול הזאת הלאה. נכון, אני, היום אני מטפלת בשיטה, אני עדיין לא מלמדת אותה, אני מטפלת בשיטה. כן. השיטה הזו מאוד מיוחדת, אני קוראת לה... כן, תספרי לנו ככה, שנבין את השיטה. בדיוק. השיטה מאוד מיוחדת בעיניי, אני מניחה שכל מטפל שעובד בשיטה, אז היא מאוד... והכלי שלו, אז היא מאוד מיוחדת בעיניו. בעצם, איזון חיים מתייחסת לגוף שלנו כביומחשב. אנחנו, לאורך החיים, כל דברים, הדברים שקורים לנו, חוויות החיים שלנו, הפציעות שלנו, מפגשי החיים שלנו, העומסים שלנו, נאגרים בתוך הגוף שלנו, בתוך הגוף הפיזי שלנו, גם בתוך הגוף הרגשי שלנו, בתוך הגוף המנטלי שלנו, יש לנו מספר גופים, אבל אנחנו אוגרים אותם כמו שהמחשב מתייק בתיקיות, וזה נמצא שם. וזה לרוב לא זמין לנו. מתי זה זמין לנו? זמין לנו כשזה, כבר אנחנו לא יכולים להכיל את זה, וזה מתפרץ כמשבר, או כשזה מתפרץ ככאב, או כשזה מתפרץ כמחלה. אני לא צריכה להרחיב היום, אני חושבת שהקשר בין גוף לנפש, לרגש, הוא מאוד ברור היום. יש הרבה מחקרים היום שמדברים על הביוכימיה של הרגשות, שאם אני מחזיקה לאורך זמן רגש מסוים, כמו תסכול, כמו הדחקה, זה משנה את המבנה הביוכימי של התאים, ויוצר מחלות, ככה עמוד שדרה, שאמור להיות הדבר הכי חזק והכי יציב, נשבר בשני מקומות. אנחנו משתמשים, הדרך שלנו לדבר עם אותו מאגר מידע, היא דרך בדיקה של טונוס שריר. איך נעשית הבדיקה הזאת? הבדיקה נעשית בשתי דרכים, או על ידי בדיקת טונוס השריר ביד של המטופל, או במטוטלת, שזה פשוט, לפעמים זה מאפשר למטופל בתוך התהליך לנוח. כמו שאמרתי, ג'ף לוין, דוקטור ג'ף לוין מיפה, קצת בדומה לאקופרסורה או אקופונקטורה, מגוון רחב של נקודות שהן מייצגות מערכות בגוף. בעצם כל מערכת בגוף? כל מערכת, וזה... יש לה נקודה, זה יורד לתת נקודה. זה בדיוק, זה מגיע למיפוי מאוד מאוד נרחב. כך שבעצם אני יכולה, אני לא חייבת מה שקרה, לגעת, כמו לדוגמה בעיסוי, בנקודה הפיזית, במפרק הפיזי, אני יכולה לגעת בנקודה שמייצגת את המפרק, אני יכולה לגעת בנקודה שמייצגת את הלב. תמיד אני בודקת אם יש לי סיפור. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי הרבה פעמים הסיפור... לפעמים אנשים יודעים למה הם באים. לפעמים אנשים כמוני באים ואומרים, וואלה, כואב לי. כואב לי הגב, או אני חווה עומס רגשי. תמיד אני שואלת אנשים, מי מכם חווה בתקופה האחרונה עומס רגשי? מי לא חווה? בדיוק, בדיוק. אנחנו חיים במדינה כזו שהבוקר טוב שלנו זה עומס רגשי. נכון. אבל לא תמיד אנשים, לפעמים אנשים אומרים, רמת ההדחקה שלנו כזו שאנחנו אומרים, הכל בסדר, אצלי הכל בסדר. והרבה פעמים... ואז הגוף מאותת? ואז בעצם המידע... לפעמים אנשים באים כי הם רוצים לנוח, לפעמים אנשים באים כי כואב להם משהו, לפעמים אנשים באים כי הם רוצים למנוע. הם אומרים, אני בתחזוקה. אז פעם אני עושה את זה, ופעם אני עושה את זה, ופעם אני מגיע לעשות סשן של איזון חיים. והדברים המדהימים זה לראות את הסיפור מתגלה. זאת אומרת שאני רוצה קצת לדייק לעצמי. אני חוויתי ביום חמישי תאונת שרשרת לצערי, והבנתי שבעצם מהאלם של התאונה, כל השרירים נסגרו, ובעצם החוויה עכשיו, הגוף בעצם מנסה להסתגל על הנושא של לפתוח את זה. וזה הכאב בעצם שאני חווה.
ואת אומרת שאני אז אני מגיעה אלייך, ואומרת לך את הכאב שאני מרגישה פיזי, כי לא הבנתי שזה רגשי ו... נכון. ואומס רגשי, ואז את פותחת איתי את הסיפור של מאחורי בדיוק. זה. בדיוק. מה שהיה, אז מעבר לרשימת נקודות הפיזיות, כן. יש רשימה שלמה של מפתחות רגשים. בסדר גודל של 2000 ומשהו, מפתחות רגשים. אוקיי. שבעצם, אני אומרת שזה כמו קרן לייזר. קרן לייזר עלינו, כן. קרן לייזר על, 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 על המצב הרגשי. כן. כי את באה עם כאב מהתאונה, והייתה לי מישהי שהגיעה אליי אחרי שבאותו חודש היו לה 4 תאונות. כן, וכן, מה שנקרא, מישהו רצה להגיד לה משהו ממש ממש משמעותי. Mm-hmm. והמפתח הרגשי בכלל דיבר על הפחד מלא להיות מסוגלת לבטא את עצמה. או שתי דוגמאות שאני ממש אוהבת לתת. אחת, בחורה שהגיעה אליי, אחרי שהיא תקופה מאוד ארוכה חיפשה עבודה. כבר לא היה לקוח לשלוח קורות חיים, במיוחד כשאנחנו יודעים היום שרובוטים מסננים את הקורות חיים. את הקורות כן. חיים, כן, לא את האנשים, את הקורות חיים. והגיעה אליי, אמרה, אני לא מסוגלת. לא מסוגלת את החוויה הזו שאני לא מתוגמלת, שאני לא עושה את מה שאני אוהבת, שאני לא מסוגלת. נסגרה בתוך עצמה. כן. אי אפשר להוציא אותה אפילו למקום הזה של בואי תחפשי מקום עבודה. היא לא האמינה בעצמה כבר. היא פשוט, האכזבות היו, ובאמת המפתח שעלה זה היה המקום הזה של התשה. ושאלתי אותה, למה את מותשת? למה עולה התשה? אמרת לי, אני כבר לא יכולה, המקום הזה של לייצג את עצמי, אני לא יכולה. והרבה פעמים עולה עוד מידע. כאילו, אז זה באמת... כן, זה מתחיל מהתשה. הסיפור חושף את עצמו, כי אז אני שואלת האם יש מידע שקשור לתחום חיים. או אם יש מידע שקשור לזמן, לפעמים זה בכלל מתקשר לאיזה חוויה, ואני לא יודעת, כאילו, המידע נחשף. ואותה בחורה הייתה אצלי בסשן, ושלושה ימים אחרי זה, מרמה לי טלפון, אמרתי, לא תאמיני, הגיעה אליי עבודה. היא מצאה עבודה. כן. זאת אומרת, פתחת לה את המקום שיאפשר לה לצאת מהתשה. כן. או אותה אמא שהגיעה... את לה... מנחה אותה בהמשך? חלק מהתהליך... הוא תהליך אנרגטי, הוא תהליך עוקף מיינד, קודם כל. אז הרבה מהעבודה שלי, עבודה אנרגטית, עם הידיים, עם כרטיסים שנקראים כרטיסי וורטקס שג'ף לוין פיתח. אבל גם יש שאלות שהן שאלות מנחות, שבעצם מאפשרות למי שנמצא בתהליך, לבחור חוויית חיים אחרת, מאותה נקודה שהוא נמצא. לבחור את הדסונות, אם אני נמצאת, אני לוקחת את אותה בחורה שסיפרת, את אומרת, אם היא נמצאת בהתשה, אז את עוזרת לה למצוא את הקלף שיתאים, או את האנרגיה שתתאים לצאת מהתשה? אני עוזר, היא קודם כל בוחרת חוויית חיים חדשה. אוקיי? ואז מגיע השלב שאני מאוד אוהבת אותו. אני קוראת לו זה שלב פינוי הזבל, השלב שבו משחררים. כי אנחנו באמת עוצרים בתוך הגוף הרגשי שלנו שיפוטים ואמונות ודפוסים וזיכרונות ולפעמים זה לא שלנו. אפיגנטיקה היום מדברת בביולוגיה על זה שאנחנו עם הרצף הגנטי מקבלות לא רק את העיניים הכחולות שלי או את החומות שלך, אלא גם את הטראומות הסביבתיות. בגלל זה לכולנו יש זיכרון שואה, יום השואה הבינלאומי, לכולנו יש זיכרון שואה, בין אם חווינו אותו ובין אם לא חווינו אותו. בגלל זה אם קרה משהו בשושלת הנשית או הגברית, פתאום אני מגלה שאני מתפקדת, ואני לא מבינה למה. אני מתפקדת כמו הסבא, ואני לא מבינה למה. אז הרבה, אז יש את השלב שהוא שלב שבו אנחנו מפנות. ויש הרבה, יש הרבה דברים שהם קשורים לתהליכים של דמיון מודרך, אבל עבודה היא בעיקר עבודה אנרגטית, אני מאוד אוהבת אותה. אני אוהבת שמגיעה אליי מישהי כמו אותה אימא של חייל שהגיעה אליי בצוק איתן. רגע, לפני הסיפור על צוק איתן, אני רוצה להתעכב פה על מושג שהשתמש טיפול אנרגטי. נכון. זאת אומרת, תסבירי לנו קצת על טיפול, כי את אומרת, את לא נוגעת. נכון. כי אנחנו מכירים טוב מאוד את הגוף הפיזי שלנו. אנחנו יודעים איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. אנחנו יודעים כשאנחנו נוגעים בו, אז אנחנו מרגישים אותו. אבל גם הגוף הפיזי שלנו, ואני מצטטת בו מה שנקרא אילנות גבוהים כמו איינשטיין, הוא בעצם אנרגיה דחוסה שנדחסה לרמה כזו שהיא מתממשת כגוף פיזי. כן. אבל יש לנו עוד גופים שהם הגופים העדינים, שזה הגוף האתרי, שהרבה פעמים באמת דיכור נוגע בו, שזה הגוף הרגשי והגוף המנטלי, שהם גופים מאוד עדינים, שזה הגוף הספיריטואלי, ויש עוד גופים נוספים. הם מאוד קרובים, ואפשר להגיע אליהם בלי שאני נוגעת בבן אדם, אלא מספיק שהידיים שלי מעל, אז
אז אנשים לפעמים כאילו פותחים את העיניים בטיפול ואומר לי, הידיים שלך לא עליי? אני אומרת לו, לא הידיים שלי עם 10-15 סנטימטר ממך. וזה האנרגיה. וזה עבודה אנרגטית. אנחנו בעצם עובדים על ערוצי אנרגיה, וזה גם מה שמאפשר לשחרר מאוד בקלות יחסית, כי אותו זיכרון דחוס כדחיסות אנרגטית. ואז אם אני מפוגגת את זה, אם אני מאפשרת לזה להשתחרר, בעצם מה שמשתחרר, משתחררת האנרגיה, ויחד איתה משתחרר גם הסיפור. יש הקלה מאוד גדולה. הקלה מאוד גדולה. אם אני חוזרת לאותה אמא, הגיעה אליי אמא בצוק איתן, כל הגוף כואב, ואז אני שואלה מה קורה, כן, הבן שלי בעזה. הבן שלי בעזה. ובאמת בתהליך שהוא לא היה תהליך ארוך, היא קם בסופו של דבר, באמת עלתה הנקודה שקשורה לעמוד השדרה, ועלתה הנקודה שקשורה למערכת העיכול, כי היכולת שלנו רגשית לעכל את המתח שבו הבן נמצא ושהאימא נמצאת, אז הכל נתפס. לפעמים את יודעת, הסיפורים הם, שהם חוסמים אותם, את אומרת, וואלה, זה נורא ברור. כן. כשהם נחשפים. נכון, כמו שאני הרגשתי, שהבנתי שאוי, בעצם מההלם. נכון. זה הכל קרה לי. ואיך אנחנו בעצם, איזה תהליך אנחנו עוברים מבחינת תהליך? אנחנו עוברים את זה בקבוצה, אנחנו עוברים את זה יחידני. אז יש שתי דרכים. דרך אחת זה באמת טיפולים אחד על אחד. למרות שיש אנשים שמגיעים לטיפול חד פעמי וחווים הטבה עד כדי נס, רוב האנשים מגיעים לתהליך של 6-10 מפגשים. אני חושבת שעשינו עבודה כל כך טובה לאורך השנים ליצור את הדחיסויות הרגשיות האלה, שאנחנו צריכים לתת לעצמנו את הזמן. לאפשר לעצמנו את הזמן לשחרר. אז זה דרך אחת. אני מטפלת בקליניקה בצור יצחק, ואני מטפלת בקליניקה בתל אביב, ששם אני עושה את המפגשים אחד על אחד. ובנוסף אני עובדת גם בתהליך קבוצתי, כי ההבנה היא שאנחנו קשורים, ואנחנו עובדים... ואת אותו שינוי שאנחנו... מה זה תהליך קבוצתי? את כמה אנשים זה? לרוב התהליך הקבוצתי הוא בין 6 אנשים ל-30 אנשים. גם ראיתי, אני מעבירה עד 30 אנשים, ראיתי תהליכים יותר גדולים. אני חושבת שזה תלוי הרבה פעמים בגודל המייחל שלך כמטפל. כמה אתה יכול להכיל. והתהליך הקבוצתי, הרבה פעמים, הדרך שאני עושה את זה, אני תמיד נוגעת בנושא. לדוגמה, התהליך הקבוצתי הקרוב, שיהיה ב-11 בפברואר, שהוא מאוד קרוב ליום המשפחה, אמרתי, בוא ניגע במשפחה. נכון, יש הרבה. במקום הזה של כמה דפוסים, וכמה אמונות, וכמה דחיסויות רגשיות, יושבות סביב המקום המשפחתי. אז אני עושה מפגש שבאמת מאפשר מצד אחד לראות מה אנחנו רוצים להגשים, איזה ערכים אנחנו רוצים. אגב, זה מפגש שאני אמרתי שצריך לבוא עם מישהו, או עם בן זוג, או עם אח או אחות, כדי שבאמת תהיה עבודה משפחתית. משפחתית בפנים. אבל לפעמים גם אנחנו יכולים להיות מאותה משפחה, ובכלל לא לחשוב את אותם דברים. לגמרי, לגמרי. אנחנו נגלה שם את... אנחנו נגלה, אחד הדברים היפים בעבודה הקבוצתית, זה להבין שאנחנו באמת אחד, שאנחנו, כי מעבר לתהליך הקבוצתי, תמיד נבחר מישהו אחד שהוא מייצג את הקבוצה, ועליו עושים את תהליך השחרור. ואז אנשים אומרים, רגע, אבל זה כאילו, איזה מזל שהוא נמצא על המיטה הטיפולים, וזה לא אני עושה, מה שקרה, אני תהליך חסכוני. כן. אז התהליך הקבוצתי באמת מאפשר מצד אחד להבין שאני לא עובר לבד את הדברים, כי הרבה פעמים אנשים חושבים שעומס רגשי זה רק שלהם, שתסכול בעבודה זה רק שלהם, שכאבי גב רק לי היו. את עושה תהליכים גם בתוך מקומות עבודה? אני מתחילה עכשיו להיכנס למקומות עבודה. אני חושבת שאחד הדברים שארגונים הבינו זה שאת המחיר הכלכלי שהם משלמים בגלל היעדרויות של עובדים, אז אני מקדמת עכשיו איזושהי תוכנית של תוכנית בריאות רגשית במקומות עבודה. זה מאוד מאוד בהתחלה, אני מקווה שבפעם הבאה שנדבר אז יהיה לי הרבה מה לספר לך בהקשר הזה. אבל אני לא מקווה, אני בטוחה. אז יש גם במקום, ואני מרצה, ואני מדברת, כי אני חושבת שבאמת המקום הזה של, לפתוח אנשים למקום הזה של, כמו שדיברתי קצת על הביוכימיה של הרגשות, ועל איך לחיות חיים מאוזנים, הוא מאוד מאוד משמעותי. נשמע, קודם כל מרתק. אני כבר הבנתי שהרגש שלי והתחושות הפיזיות שלי מחוברות אחת לשנייה. אני רוצה לשאול אותך שוב בשביל שהמאזינים ידעו,
איך אנחנו משיגים אותך? אני מבינה שאמרת פה בפברואר, ב-11 לפברואר. נכון, אז מפגש קבוצתי הקרוב יש ב-11 בפברואר. זה מה שנקרא הזמנה לערב משפחתי. מתקיים במרכז שבו אני עובדת, מרכז הבית בתל אביב, בחשמונאים 99. שם גם הקליניקה שלי בתל אביב. בנוסף לזה אפשר לפגוש אותי למפגשים אחד על אחד בקליניקה שלי בצור יצחק, בשרון. איך אנחנו משיגים אותך? יש לך פייסבוק? נכון, בוודאי. אפשר למצוא אותי דרך הדף העסקי שלי, שנקרא מאיה מילר לחיות חיים מאוזנים, או באנגלית מאיה מילר נקודה איזון. אפשר להשיג אותי בטלפון 052-368-6028. אני עונה. ואני עונה ואני זמינה. ואני אשמח מאוד ללכת איתכם את מסע החיים שלכם למקום טוב יותר. תודה לך מאיה, באמת מאוד מאוד מעניין ומרגיש לי כזה, את יודעת, המון רגש, שיש בך המון המון רגש. אז תודה שהכנסת לכאן את כל חבילת הרגש הזאת בנוף העסקי. בעונג. המון המון הצלחה בהמשך. ולפני שנעבור למרואיינת הבאה שלנו, אז אני רוצה להשמיע לך שיר שביקשת, מתנה, נכון? כן, זה שיר של עומר גונן האלה, עוד מעט יוצא עם אלבום בחורה, שיקרא חלון לזמן, גם מרגש מאוד. אז, רגש גם בשיר. לגמרי, מוזיקאי ששווה לעקוב אחריו לגמרי. אז המון המון תודה, ובבקשה נעבור. Oh,
תסתכל עמוק, הכי עמוק בפנים, שם היא התשובה. צהריים טובים, אנחנו כאן בתוכנית הפודיום. אני סיגל שי, ואני עוברת למרואיינת הבאה שלי, כרמל כהן, רפואה סינית, גם כן עסק מדהים שפגשתי. צהריים טובים, כרמל. שלום, צהריים טובים. כרמל, ספרי לנו מי זו כרמל. אני כרמל כהן, בת 37, כבר 11 שנים במקצוע. אני באה מעולם המחשבים שרכשתי בצבא. ואחר כך התחלתי ללמוד נטורופתיה, ואז במסגרת הלימודים הבנתי שרפואה סינית יותר מתחבר לי. הייעוד שלך. כן, לגמרי. וספרי לנו קצת, לי בכל אופן, יש קצת בלבול עם כל המושגים של הרפואה הסינית. אני יודעת שיש דיקור, דיקור קוסמטי, שיאצו, תני לי קצת סקירה כזאת, מה זה רפואה סינית? מה זה המושגים? כן, זה קצת מבלבל. רפואה סינית זה בעצם מכלול של פרקטיקות שהן כולן תחת אותה פילוסופיה ותחת אותה ראייה והסתכלות. חלק זה במגע, חלק זה באמצעות כל מיני מכשירים, כמו דיקור, שזה באמצעות מחטים דקות, שהן יותר כמו סיכות, כי בעצם לא מחדירים שום דבר, זה לא צינור כמו בקופת חולים. ויש לנו גם כלים של כוסות רוח וגבושה ומוקסה, שזה כל מיני כלים שבעזרתם אנחנו עוזרים להסדיר את זרימת הצ'י. אני קצת אסביר לך אולי איך הם מסתכלים, ואז יהיה לי יותר קל להמשיך. בכיף. אני רוצה להבין. כולנו. הסינים מסתכלים על הגוף כעל מערכת של מרידיאנים, מערכת של ערוצים. וזה מערכת סגורה, הם חילקו אותה ל-20 חלקים, 12 קלאסיים ו-8 אקסטרה, וכאשר לכל אחד מהערוץ הזה יש תפקיד, אם זה פיזי, אם זה נפשי ואם זה מנטלי. זה החיבור בעצם בין גוף לנפש. עכשיו, בערוץ הזה זורם הצ'י. צ'י במושג מאוד צר זה אנרגיה. זה תפיסה שלמה שצריך ללמוד אותה, אבל פה אנחנו נתייחס לזה בתור אנרגיה. עכשיו, כל עוד הצ'י זורם בערוץ, במרדיאן, בצורה טובה, אז הבן אדם שמח וטוב לבב, מרגיש טוב מבחינה פיזית, נפשית, פיזית, הכל מנטלית, הכל טוב. אם משהו מפריע לצ'י לזרום טוב, אז בעצם מתחילות הבעיות. אם זה ברמה הפיזית, אם זה ברמה הנפשית, ואם זה ברמה המנטלית. עכשיו, הסינים הסתכלו על הטבע, ומזה הם השליחו על האדם. זאת אומרת, הם קראו לגורמי המחלות על שם אקלים. אז באבחון שלנו, שהוא נעשה על ידי דופק, לשון ובטן, ותשאול, התשמי, יש לו רוח בכבד, שלוש בקיבה, יש לו לחות בתחול, וכאלה. מושגים אחרים לגמרי מאצלנו. לגמרי, כן. ממש. ועכשיו, כשהצ'י זורם בצורה לא טובה, ואז אנחנו בעצם אומרים שיש לו, כאילו כך אנחנו מוצאים, על ידי דופק תישול ולשון, מה בעצם מפריע לצ'י לזרום? טוב. ולפי זה... מה עוצר אותו? את הצ'י? שלאו דווקא עוצר. זה צ'י? סליחה, שאני משתמשת? כן, כן, כן. אוקיי. זה מבינה מהר. זה לאו דווקא עוצר, זה מה מפריע לו. הוא יכול לזרום לאט, הוא יכול לזרום מהר מדי, הוא יכול משהו כבד לו, חם לו, קר לו, שורף לו, תוקע אותו גם, כל מיני. ואז בהתאם לזה אנחנו בוחרים איך אנחנו נטפל, באיזו שיטה, וגם בהתאם לבן אדם, וגם באיזה נקודות. עכשיו, יש לרפואה הסינית כמה פרקטיקות. ואני גם למדתי יותר, למדתי גם את השיאצו ואת הטווינה מורחב, גם את הדיקור מורחב. לאט, לאט, הטווינה? טווינה, כן. טווינה זה סוג ו? שיאצו. שיאצו, אוקיי. דיקור. וגם למדתי צ'יקונג. עכשיו, דיקור זה באמצעות המחטים שאמרנו, ולא לדאוג, זה לא כואב.
זה מקסימום. אני דווקא חוויתי, אני אחרי זה אכניס את השאלה שלי על זה. אבל דיקור חוויתי. יפה. אז יש לנו באמצעות הדיקור, ויש לנו באמצעות השיאצו, או באמצעות טווינה, שזה טיפולים במגע, ויש את הצ'יקונג, שזה באמצעות תרגילים. זה התעמלות. מחובר, זאת אומרת, הנפש, הפיזי, מחובר, את אומרת, את עושה אותו בטיפול גם של להנחות אותי בתרגילים מסוימים, נכון. שאני אעשה אותם, ואז ישחרר את הצ'יקונג. זה, באמצעות הצ'יקונג, את תוכלי לעבוד גם בבית על המצב שלך, המנטלי והפיזי. צ'יקונג זה כמו טייצ'י, כן. אבל זה משלב תנועה, נשימה ותודעה. זה כלי מאוד חזק. ואיך איך, איך נחשפת לתחום הזה בנטרופתיה, בלימודי נטרופתיה? כשעבדתי במחשבים, אז באחת מעבודות הכרתי שם בן אדם, הוא כזה שיש קולות, ואז שאלתי אותו מה לדעתו אני צריכה ללמוד, וכי בכל זאת זה מקצוע שרכשתי מהצבא, אבל לא למדתי ו... דחיפה מאימא, צריכה ללמוד. מה צריך? לא, מה רוצה? לא, היא שאלה, מה את רוצה? ואז במה אני רוצה את אימא? ואז הוא אמר לי, רפואה טבעית, וזה משהו ככה שנורא התחבר לי ולא הכרתי, ואז הלכתי לחפש. והאמת היא שמצאתי את הנטורופתיה, ובאמת התחלתי ללמוד נטורופתיה, כי נורא אהבתי תזונה. אבל במסגרת לימודי הנטורופתיה, הבנתי שקיץ שלם אכלתי קורנפלקס עם חלב בשביל לקבל סידן, וזו טעות איומה, איומה, איומה. אחרי התוכנית של חלב כולנו, אני חושבת שמסכימים איתך. זה פשוט לא יומן. ואז אמרתי לעצמי שבריאה הזאת, משום מה אני חווה, שאני כל פעם מפסידה משהו כשאני מכניסה לפה ולא מרוויחה. ואוכל בעיניי זה כלי להזין את הגוף, לא להפסיד. ומצד שני, גם הכרתי את הרפואה הסינית במסגרת הלימודים, ושם פתאום התחלתי לקבל כל מיני תשובות על סדרי עולם ועל הטבע ועל הגוף ועל הנפש, ככה שנורא התחבר לי, ממש. מאוד הרגשתי שם בית. ואחרי שלמדת את כל התחומים האלה, היום את עוסקת בהם, את כבר כמה שנים עוסקת בהם. כן. ואני שואלת, אני... Mm-hmm. אני סיגה על איך אני מגיעה אלייך, זאת אומרת, בגדר של, יש שם אצלך בקליניקה טיפול בכאב, טיפול כפינוק, טיפול בכלל. לאיזה מטרה אני פונה אלייך? מגיעים אליי מכלול בעיות, אם זה באמת פינוק, אם זה תחזוקה, אם זה משהו ספציפי כמו חיזוק מערכת אבל חיסון. אני צריכה קצת שתסבירי לי, כי אני לא באה מתחום הרפואה. אז אם אני לוקחת את נושא של טיפול פינוקי, לפנק את עצמי, איזה טיפול לבחור? אני רוצה שנדע מה לבחור. קודם כל, תוכל להתקשר לה, לשאול אותי, אנחנו נדע ביחד. כן. דבר שני, בעיקרון המגע הוא יותר פינוקי מאשר הדיקור, למרות שיש כאלה שמעדיפים את הדיקור, כי הוא נותן חוויה אחרת, שמגע עם כל הכבוד אליו, ויש לי הרבה כבוד אליו, יש שם משהו שהוא לא יכול לתת. יש אנשים בכלל שלא יכולים לחוות מגע. יש כאלה שלא יכולים לחוות מגע, יש כאלה שלא יכולים לחוות דיקור. איך מפנקים בן זוג כזה שלא יכול לחוות מגע? באיזה טיפול? קודם כל, טיפול שיאצו וטווינה הוא שונה. יש אנשים שיותר מתחברים לשיאצו, ויש אנשים שמתחברים יותר לטווינה. ואלה שלא אוהבים שנוגעים בהם, אז יכול להיות שאולי באמת נבחר שלא לגעת, אבל כן הייתי מציעה להם סוג מגע שיחוו קודם כל לראות, כי אם הם חוו סוג מגע אחד, זה לא אומר שסוג המגע השני שהם יחוו יהיה אותו דבר. יש המגע... טראומטים לצערנו. נכון, אבל המגע שלי בשיאצו והמגע שלי בטווינה הוא אחר. קצת קשה לי להסביר אותו, כי באמת צריך לחוות, וכל אחד חווה אותו גם אחרת, אבל בעיקרון שיאצו זה טיפול שהוא... בוא נעשה אחרת, טווינה הוא טיפול שהוא יותר אנרגטי, יותר מהיר נקרא לו בתחושה, כן. ויותר תנועתי, למרות ששוב, אני למדתי גם שיאצו, גם טווינה, גם עיסוי תאילנדי, גם עיסוי מקלות במבוק, גם אמפוקו, ואני כבר משלבת את כל הכלים האלה ביחד, מלא אומרים לי שהשיאצו שלי הוא לא בדיוק השיאצו הקלאסי, אז... אז נורא קשה לי ככה לעשות את ההפרדות האלה. אבל... את אומרת שבעצם
אני צריכה לפנות הרבה... אלייך מה, סליחה, כן. מהבעיה, ואת יודעת, או מהשמחה, אני רוצה לפנק את עצמי, mm-hmm. ואת תדעי להתאים לי. זאת אומרת, תכירי אותי, ואת תדעי להתאים לי את הדבר שיעשה לי גם את הטוב, וגם אם באתי עם הבעיה, מה לפתור? בוודאי. אוקיי. כן, את באה אליי עם הבעיה, ואז ביחד אנחנו חושבים, בהתאם למי שאת, בהתאם לאבחון, בהתאם למה שאת רוצה, ובהתאם גם לכמה זמן יש לנו, כי יש אנשים למשל שמגיעים אליי חודש לפני שהם טסים לחול, והם נורא דואגים למשל מבעיות קיבה שיש להם, או מפתאום נקות הרגל והם לפני טיול טרקים. אז בהתאם לזה אנחנו קובעים את הטיפול המתאים. יש הרבה משתנים לקביעת איזה טיפול מתאים לי. אני אישית לא חושבת שזה נכון לבוא למטפל ולהגיד לו איזה טיפול אתה רוצה, כמו איזה בעיה יש לך ותסמוך עליו. ייתן לך את הפתרון האולטימטיבי שלך. אני גם אישית מאמינה שהמטרה שלי ושל המטופל שלי זה אותה מטרה, שהוא ירגיש טוב וכמה שיותר מהר. זה בטוח, זה מטרה חיובית ביותר בנושא הטיפול. תאמרי לי משהו, יש גם שינוי תזונתי במהלך הטיפולים האלה? כן, התזונה הסינית היא תזונה שאני מאוד מתחברת אליה, אפשר לחטוא ולתקן. כן, יש לחטוא ולתקן את אומרת. מה כן. זה התזונה הסינית? יש אנרגטיקה לכל מזון, ובהתאם לאבחון אנחנו קובעים איזה סוג אנרגטיקה הגוף צריך יותר, ואיזה סוג אנרגטיקה הגוף צריך פחות. איך זה מתבטא? בהפקות? ברכישה בחנות טבע? לא, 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 תזונה, תזונה, אוכל. אוכל רגיל. אוכל שאת אוכלת בבית. Mm-hmm. כן, כן. פשוט אני אומרת לך דברים שרצוי להימנע, ודברים שרצוי להוסיף. לפי המבנה האנרגטי שאני נמצאת בו. לפי ההבחנה שלך, ולפי מה שיש לך נכון לעכשיו. עכשיו, מה שיפה בתזונה הסינית זה, שמה שנכון לך לעכשיו, לאו דווקא יהיה נכון לך לעוד חודש. בעיניי זה מקסים, כי הם אומרים לך... כן, כי הם אומרים לך להימנע למשל ממשהו שאת לא אוהבת, זה לא אומר for life, זה אומר לעת אתה. ויכול להיות שזה באמת יהיה for life, אבל גם מאוד סיכוי גבוה שלו. זה כבר נותן, את יודעת, פתח פרופורציה. אסור לי היום את השוקולד, אבל אני אגיע אליו. בדיוק. כן, זה כבר, זה כבר נשמע טוב. נכון. עכשיו תאמרי לי עוד משהו שאני רוצה לשאול אותך. המקום הזה של להתחבר ל... דיקור, למשל, הדיקור הקוסמטי. הקוסמטיקה, אני יודעת, זה בא בנושא של יופי. נכון. מה זה דיקור? איך אני מתחברת לדיקור קוסמטי? מה זה? זה בעצם שימוש בדיקור ליופי. לכל מיני בעיות אסתטיקה שיש בפנים. אם זה קמטים, אם זה קטמים, אם זה צלקות, אם זה הרמת הפפיים, אם זה מיצוק האור, אם זה הרמת האור. איך זה מתבצע? את שמה את המחת? בנושא ארמת הפפיים, חלום של כל אחת. חבל לך על הזמן, זה עובד מעולה. אתם רואים תוצאות במיידי. אנשים שממש מדווחים שהאף-אף מרגיש להם כבד, אחרי הטיפול הם כבר אומרים שהוא מרגיש פחות. כן. זה משהו שלאחרונה התחילו? לא שמעתי על זה לפני כן. באמת, זה כמה שנים כבר בארץ. כן. זה נושא שהוא יחסית חדש לרפואה הסינית שהיא קיימת קרוב ליותר מ-2000 שנה. זה תחום שהוא יחסית חדש והוא עובד נפלא, וזה בעצם כולנו רוצים להרגיש יפים וצעירים, ופשוט בשיטה טבעית. של, כי... ומה משך טיפול, אם אנחנו לוקחים את הדיקור הקוסמטי? הדיקור הקוסמטי הוא כל, יותר ארוך. או כל טיפול, אני באה אליך לכמה מפגשים, זה חד פעמי? בעיקרון זה מורכב מטיפול פעם בשבוע. לכמה מפגשים אנחנו צריכים לראות בהתאם לבעיה, בהתאם למי שאת, בהתאם לאבחון וכאלה. זה משתנה, גם בהתאם ליכולת. רגע, הטיפול הוא בסביבות בין השעה שעה וחצי, בין שעה שעה ורבע. ובטיפול עצמו אני עושה מה שצריך. זאת אומרת, אנחנו רואים באיזה מצב, את כל שבוע אנחנו בודקים באיזה מצב, אני שואלת אותך, אני בודק לך דופק ולשון. ואז בהתאם לזה אנחנו בוחרים מה אנחנו עושים היום. דיקור קוסמטי הוא קצת יותר ארוך. הוא משלב גם עיסוי, גם שילוב בטכניקות שונות, עם כלים שונים, וגם את הדיקור עצמו. הדיקור עצמו נעשה גם בגוף וגם בפנים. זה לא כזה כואב כמו שזה נשמע.
אמרתי לך, אני בעדך, זה לא כואב בכלל. לא, יש כאלה שבאמת חושבים שזה כואב, ואז כזה אחרי שאני שם, אז הם אומרים לי, זה בפנים? אחרי דיקור קוסמטי, כולם מדווחים, לרוב מדווחות, תחושת רעננות כזאת והי. באמת? כן, כן, יש בזה משהו שנותן תחושה מאוד מאוד טובה. כזה כיפית של שמחה וכזה מצב רוח טוב. נורא כיף. נשמע מאוד מאוד מעניין, קרמל. אני רוצה לראות את הטיפול הקוסמטי, הדיקור הקוסמטי. תספרי לי, איך אנחנו משיגים אותך, קרמל? אני בגבעת עדה. איפה זה גבעת עדה? ליד בנימינה. כן. אני מקבלת שם. דרך הפייסבוק זה קרמל כהן באנגלית ודיקור ושיאצו בעברית, והטלפון שלי זה 054-77-99-850. ואפשר גם לראות את הקישור שיהיה ברדיו החיים הטובים. כן. אחר כך למצוא אותך. היה ממש מרתק, קרמל. תודה רבה. המון תודה שהסכמת לבוא ולהתארח פה ברדיו החיים הטובים. מאוד מאוד מעניין ללמוד בכלל את השפה של הרפואה הסינית. קצת עשית לנו סדר להבין איך לפנות בפעם הבאה. ואני רוצה, לפני שאני אומרת שלום, אז אני רוצה להזכיר שבשבוע הבא, ביום רביעי ב-12, אנחנו נפגוש עוד שני עסקים מקסימים אחרים. וכאן בפודיום, ברדיו החיים הטובים. ותודה רבה, ובחרתי לך שיר שביקשת, You are beautiful, זה היה, נכון? כן, של ג'יימס בלאנט. כן, אז אנחנו נקדיש לך אותו כמו שביקשת, כל אחת פה נותן, אני נותנת לבחור שיר. וזהו, ושיהיה לנו המשך שבוע נפלא, ובבקשה. תודה רבה. Pure. I saw an angel of Adam Shaw. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. In a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Mm-hmm.
to face the truth. I will never